שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על שאלת הבחירה והידיעה. ככה קוראים לשאלה, שאלת הבחירה והידיעה. מה זה שאלת הבחירה והידיעה? שאלת הבחירה והידיעה זה בעצם שאלה שחושפת את הטמטום השיגעון במשפט הדתי שאומר הכל צפוי והרשות נתונה. מה זאת אומרת הכל צפוי והרשות נתונה? הכל צפוי פירושו מראש הכל צפוי, אלוהים צופה ויודע מה יהיה, אבל אף לפי כן הרשות נתונה, כל אחד ואחד יכול להחליט מה הוא רוצה לעשות. ושאלת הבחירה והידיעה הולכת ככה, והשאלה אומרת, אם אלוהים יודע מה אני אעשה, אז איך יש לי בחירה חופשית? ומה זאת אומרת? כי מצד אחד מבחינה דתית אלוהים יודע הכל, ואלוהים יודע מה יהיה. ומצד שני מבחינה דתית יש לה גם בחירה חופשית, ושני הדברים האלה לא מסתדרים, כי אתה לא יכול להגיד שאלוהים יודע הכל, ואף על פי כן יש לי בחירה חופשית. ולמה? כי אם אלוהים יודע מה אני אעשה, אז האם אני יכול לבחור בניגוד למה שהוא יודע שאני אעשה? משהו פה לא מסתדר. כי אם אלוהים לא היה יודע מה אני אעשה, אז בסדר, בכל הדבר רגע אפשר לבחור מחדש, אבל כאשר אתה אומר שאלוהים יודע מה אני אעשה, אז הוא מראש כבר יודע שאני אעשה את שאני ביום שבת אסע לים, אז איך הוא... אז מה הוא מעניש אותי? כי יכול להיות פה הבחירה החופשית שלי, שזה לכאורה שאלה הגיונית. ואז באים הרבנים הלא חכמים, ואומרים, תקשיב, יש לנו שאלות, שאין להם תשובה וכו' וכו'. ואז באים רבנים שהם לא חכמים וחושבים שהם חכמים, והם מתחילים להמציא תשובות לשאלה הזאת. איזה תשובה הם מציעים לשאלה הזאת? הם מציעים כל מיני תשובות, אומרים לך, תקשיב, אתה יודע? נגיד שאנחנו רואים ילד שהולך ליד בור, נגיד, ואנחנו רואים אותו הולך עם עיניים עצומות. מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שהוא ייפול, אבל הוא מהצד שלו, הוא לא יודע שהוא ייפול, הוא יש לו בחירה, הוא יכול ללכת, הוא יכול ללכת. ואני עכשיו לא אכנס לכל התשובות שהם בעצם מביאים, כי זה לא העניין, אבל אני רק אסביר את הקו הכללי, בעצם מראים לך מצב שבו ישות אחת יכולה לדעת מה יהיה, למרות שהישות השנייה לא יודעת מה יהיה איתה, והיא מהצד שלה חווה חוויה של בחירה. ובכך אותם רבנים חכמים חושבים שבעצם הם תרצו את שאלת הבחירה והידיעה. ומי שיש לו קצת שכל בקודקודו מבין שהסיבה שיש לאותם רבנים תשובה לשאלת הבחירה והידיעה, זה כמובן משום שהם לא הבינו את שאלת הבחירה והידיעה. מה זאת אומרת? הם הבינו את השאלה. השאלה היא, אם אלוהים יודע מה יהיה, אז איך יש לאדם בחירה חופשית? אבל מצד האמת, זאת בכלל לא השאלה. השאלה, אם אלוהים יודע מה יהיה, אז איך יש לי בחירה חופשית, זה בעצם רק ביטוי של שאלה אחרת יותר רצינית. השאלה היא, לא אם אלוהים יודע מה יהיה, איך יש לי בחירה חופשית? השאלה היא אחרת. אם אלוהים שולט בכל מה שקורה, איך יש לי בחירה חופשית? מה אני בעצם בא לומר? הידיעה של אלוהים, למה אלוהים יודע מה יהיה? נניח שנאמר שאלוהים יודע מה יהיה. למה אלוהים יודע מה יהיה? כי הוא מתכנן מה יהיה. אלוהים אומר, אני ביום שלישי הבא רוצה לעשות ככה וככה, אוקיי? אלוהים מתכנן את מה שקורה. ובגלל שאלוהים מתכנן את מה שקורה, לכן הוא יודע מה יהיה. והשאלה היא לא אם אלוהים יודע מה יהיה, אז איך בעצם יש לי בחירה? כי אתה יכול להגיד הוא יודע, אבל אף על פי כן יש לך בחירה. השאלה הנשאלת היא שאלה אחרת. אם אלוהים עושה את מה שקורה, אז בעצם איך יש לי בחירה חופשית? וכאן בעצם יש רק שתי אפשרויות. אפשרות אחת להגיד שאלוהים לא עושה את כל מה שקורה, שזה בעצם לא יכול להיות. אלוהים לא עושה את כל מה שקורה. אם אלוהים לא עושה את כל מה שקורה, זה אומר שיכולתו היא מוגבלת, זה אומר שהוא לא אינסופי. זה אומר שיש עוד אלוהים כמותו, כי לא הוא מנהל, יש עוד מישהו שמנהל, יש עוד אלוהים כמוהו. וחוץ מזה, ברמה הלוגית, גם לא יכול להיות שלא תהיה ישות אחת שאחראית לכל מה שקורה. מה זאת אומרת? כי לכל הסיבות בעולם הם חלקים של תהליך, והתהליך כולו יש לו בסוף איזה סיבה. עכשיו יכול להיות שיש סיבה וסיבה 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 עד אינסוף, זה לא משנה. אבל כל האירועים בעולם שנמצאים בתוך רצף הזמן והמקום, לכולם יש סיבה. זאת אומרת שיש משהו אחד שמניע את כל האירועים. ואז ממילא השאלה נשאלת היא, זה אם אלוהים עושה את כל מה שקורה, אז איך יש לי בחירה חופשית?
בסיכומו של דבר, וכאן בעצם, אז מה אפשר לומר? אז החוכמולוגים הדתיים יגידו, כן, אתה יודע, אלוהים עושה את כל מה שקורה, אבל הוא נתן לך בחירה חופשית. עכשיו, הם חושבים שהם אמרו בזה דבר מאוד חכם, הם אמרו בזה דבר כל כך חכם, שהם לא מבינים איך הבן אדם ששאל את השאלה לא קלט את זה, ואתה לא מבין שהוא גם יכול לעשות את מה שקורה, והוא גם יכול לתת לך בחירה חופשית, אבל האנשים האלה הם טומטומים. למה הם טומטומים? ואני כבר יוסיף פה עוד איזה נקודה שצריך להבין אותה. כאשר אנחנו שואלים האם יש לאדם בחירה חופשית או לא, השאלה היא לא האם האדם חושב שיש לו בחירה חופשית או לא, השאלה היא לא האם נדמה לאדם שיש לו בחירה חופשית, והשאלה היא לא מה האדם מרגיש. השאלה היא מצד האמת האובייקטיבית, או שיש לך בחירה חופשית או שאין לך בחירה חופשית. מה זאת אומרת? מצד האמת האובייקטיבית, אם עכשיו היינו שואלים את אלוהים, והיינו אומרים לו מישהו שנוסע בשבת, מצידו של אלוהים, אומרים לו, אדון אלוהים, מה קורה פה? מה זה הדבר הזה? מה היה אומר אלוהים? אלוהים אומר, תקשיב, זה אני, אחרי למה שקורה פה, אני עושה מה שקורה פה. עכשיו, זה נכון שאותו אחד שנוסע ברכב, יכול להיות שהוא לא מרגיש שיש מישהו שגורם לו לנסוע ברכב, יכול להיות שיש לו בחירה, יכול להיות שאין לו בחירה. אבל הבחירה היא לא יותר מאשר חוויה אישית שלו. אבל מצידו של אלוהים, השאלה נשאלת היא, כיצד אלוהים חווה את המציאות? עכשיו, זה נכון שהדתיים שהם כופרים באלוהים, הדתיים שהם כופרים באלוהים, הם לא אכפת להם מה להם חושב, הם אכפת להם מה השיגעון שלהם חושב, הם פסיכים רציניים, כי מצד אחד מדברים בשם אלוהים, מצד שני הדבר האחרון שאכפת להם זה מה להם חושב. אבל בן אדם שהוא קצת שפוי, מבין, רגע, אבל בוא נבין מה אלוהים מבין. אז אם היינו עכשיו שואלים, את אלוהים מהפרספקטיבה שלו, ואמרו לו, תגיד לי, הוא שעכשיו נוסע שם, מה גורם לו לנסוע בשבת? מה אלוהים היה אומר? אם אלוהים היה אומר, אני גורם לו לנסוע, אז ממילא זה אומר שמבחינה אובייקטיבית אין לו בחירה לאדם. עכשיו, אלוהים יכול להגיד, תקשיב, אני גורם לו לנסוע, ואני גורם לו להרגיש שיש לו בחירה. אבל מבחינה אובייקטיבית, יש לו בחירה או אין לו בחירה? אין לו בחירה. ואם אלוהים יגיד, אתה יודע, הוא שנוסע שם, הוא בוחר לנסוע. מה זאת אומרת הוא בוחר לנסוע? מה? וכי מצידו של אלוהים יש כוח נוסף עליו שמקבל את ההחלטות בנוסף עליו? אין דבר כזה. ואז יבוא החוכמולוג ויגיד, אתה יודע, אלוהים הוא מחליט את הכל, אבל אלוהים יכול לצמצם את עצמו, הוא יכול להחליט שעכשיו הוא לא מחליט. אלוהים מחליט שעכשיו הוא לא מחליט. אבל אז נשאל, קודם כל זה לא יכול להיות, כי אז הוא אומר שאלוהים הוא מצומצם, אלוהים לא יכול לצמצם את יכולתו. אלוהים לא יכול להיות מוגבל. אבל נניח לצורך העניין, יבוא הליצן ויגיד, אתה יודע, אלוהים שולט בהכל, ועכשיו אלוהים החליט לתת את כוח השליטה שלו למישהו אחר שהוא ישלוט ושיהיה לו בחירה חופשית. אבל איפה פה הבלוף, כמו כל הבלוף של הדתיים? הבלוף הוא פשוט. נשאל את השאלה, נניח שאלוהים נותן לך בחירה חופשית, האם הוא יכול לחזור בו או לא יכול לחזור בו? אם הוא לא יכול לחזור בו, אז הוא כבר לא אלוהים. ואם הוא יכול לחזור בו, כי הרי ברוך שהוא יכול לחזור בו, כי בכל רגע הוא יכול לשנות את ההחלטה, ממילא זה אומר שבכל רגע מחדש הוא בוחר לתת לך חוויית בחירה. אז זה בעצם אומר שאין לך אפילו רגע אחד שאלוהים לא שולט בו. מה שאני בעצם בא לומר, אלוהים איך שלא נסובב את זה, הוא הכוח שמניע את כל רגעי הזמן. הוא ההוויה שמהווה את המציאות. והוא ההוויה שמהווה את הרצון, ומהווה את התודעה של האדם, ומהווה את הבחירה החופשית, ומהווה את חוויית ההיעדר בחירה החופשית וכו' וכו'. והוא מהווה גם כן את הטמטום של הדתיים, והוא מהווה גם כן את החוכמה שלי, הוא מהווה גם כן את הטמטום של אלה שלא מבינים אותי, והוא מהווה גם כן את הסבלנות שלי להסביר את מה שאני מסביר. אבל בכל מקרה, מה שאני בא לומר, שכאשר מבינים מה הכוונה אלוהים, מבינים שזה בעצם הכוח שמניע את כל העולם תמיד, אז ממילא השאלה נשאלת היא, אם אלוהים עושה את הכל, כיצד ייתכן שיש בחירה חופשית? לא אם אלוהים יודע, כי אלוהים יכול לדעת ואתה לא תדע, ולך יהיה בחירה. אבל השאלה היא מבחינה אובייקטיבית, האם מבחינה אובייקטיבית אלוהים מהווה את הכל, כן או לא? כי אם הוא לא מהווה את הכל, אם הוא לא מהווה את הכל, אז הוא לא אינסופי, והוא לא אלוהים, והוא לא אחד וכו' וכו'. אבל אם הוא מהווה את הכל כל הזמן ללא שום שינוי, ואם אצל אלוהים אין שינוי בין לפני הבריאה לאחרי הבריאה, כי אם יש אצלו שינוי בין לפני הבריאה לאחרי הבריאה, בין לפני בריאת העולם לאחרי בריאת העולם, זה אומר שאלוהים בתוך זמן ובתוך מקום, כי יש צמצום אצלו. אבל אם אנחנו אומרים לא, אצל אלוהים אין הבדל בין לפני הבריאה לאחרי הבריאה. זאת אומרת שמצידו של אלוהים,
גם עכשיו הוא מהווה את כל הבריאה, בדיוק כמו שהוא היווה אותה לפני כן. אז ממילא מה שייך שתהיה לה גם בחירה חופשית? כך שבסופו של דבר חזרנו עוד פעם לשאלה, והיא, אם אלוהים יודע, דהיינו מחליט את כל מה שקורה, כיצד תיתכן בחירה חופשית אז שלא יעבדו עליכם? תודה.